שלום לכולם, שמי ניצן אנגלנדר ואני מנהל את קהילת המטיילים אוסטרליה, ניו זילנד ומה שמסביב, יועץ טיולים בהתאמה אישית לאוסטרליה, ניו זילנד והפיליפינים. היום אני אלמד אתכם איך מגישים ויזה תייר לאוסטרליה, איך ממלאים את הטופס, מה צריך, מה לא צריך, בקיצור את הכל. בואו ניגש ישר לעניינים, אני פתחתי פה שם משתמש בשם שי, פחות משנה. בגדול כל אחד צריך לפתוח את האקאונט שלו, שם משתמש, סיסמה, שאלות אבטחה, ומגיעים למסך הזה. אני אכנס מיד לאדיט. הוויזה עצמה מורכבת מ-19 עמודים בסך הכל, הרבה מאוד שאלות. אתם יכולים לראות כאן את הסטטוס, כאן יש לכם את מספר בעצם סוג של אישור, אם אתם רוצים לקרוא קצת מה בדיוק דורשים מכם, והדף הראשון מתייחס באופן מאוד פשוט לקראתי את התנאים ואני מסכים. בדף השני, שאלות כלליות. השאלה הראשונה זה האם אתם מחוץ לאוסטרליה. חשוב לסמן כן, רוב הבקשות מוגשות מחוץ לאוסטרליה. איפה אתה נמצא? מה הייחוס שלך? אם אני בישראל אז אני אזרח. למה אני רוצה להגיע? תייר, עסקים, משפחה שמממנת אותי, או מישהו שמגיע בצורה מאוד תדירה לאוסטרליה ורוצה להוציא איזושהי ויזה שתאפשר לו להגיע יותר פעמים, אבל זה גם עולה פי 3 בערך. הסיבות להגעה לאוסטרליה, יש פה כל מיני, עוד פעם, ביזנס, טוריזם, ביקור משפחתי, ללמוד וכולי, ומתי פחות או יותר אני מתכוון להיות, פה סתם כתבתי אוקטובר 2019, אבל בגדול צריך פה את התאריכים הכלליים של הטיול. האם מגישים כחלק מקבוצה? אם מגישים כחלק מקבוצה, אז אני אראה רגע איך זה נראה. צריך פה לבחור קבוצה, צריך לתת לה איזשהו שם. נותנים פה את שם הקבוצה, מה זה בדיוק, אם זה משפחה, חברים, קבוצת ספורט, כן, כל מה שקריטי. אוקיי. והאם אתם סוג של מעמד מיוחד? התשובה היא כמובן לא. ואיפה נמשיך הלאה? בדף השלישי, פרטים אישיים, כל אחד והפרטים שלו. חשוב למלא את זה בצורה ברורה, שיהיה לאתכם דרכון, שלא יהיה מצב שאתם חושבים מהראש, או שעל סמך הזיכרון. הכל צריך להיות רשום בדיוק כמו שכתוב בדרכון. אז יש לנו פה את כל השאלות האלו. לנו אין national identity card, פשוט לסמן לא. שוב, כל מה שמבקשים לגבי מצב משפחתי ואיפה גרים, והאם אנחנו אזרחים, והאם יש לנו אזרחות נוספת, והאם טיילנו פעם באוסטרליה, והאם יש איזה שהם מסמכים אחרים שהם צריכים לדעת עליהם. בקיצור, לעבור פה על הכל לאט לאט, ולראות שאין שום דבר שלא סימנתם או שסימנתם בצורה לא נכונה. בשלב הזה יהיה איזשהו סאמרי, איזשהו סיכום של הפרטים הראשוניים. ישאלו אתכם אם זה נכון, אם תעשו לא, מן הסתם זה לא ייתן לכם לעבור הלאה. כותבים כן, וממשיכים לשלב הבא. בדף החמישי שואלים אתכם האם אתם מטיילים עם עוד אנשים. אם אתם עושים yes, לרשום פה את השמות שלהם. אוקיי? זה מאוד חשוב לרשום את השמות המלאים. מה הייחוס שלכם, האם אתם חברים, האם אתם משפחה. במידה ולא, ואתם מתאים לבד, לעשות no, ולהתקדם הלאה. אז גם פה איפה אתם גרים, ואיזה משרד הכי קרוב, במקרה שלנו זה תל אביב, פרטים אישיים, כתובת, טלפון, מייל, כל מה שצריך, את הכל למלא בצורה ברורה, בצורה מסודרת, לא להחמיץ שום פרט. כאן שואלים אתכם האם אתם רוצים שעוד מישהו יהיה מעורב בתהליך של הוויזה, אם אתם עושים yes, אז יבקשו את הפרטים שלו. אם זה לא וזה רק אתם, אז חסכתם לעצמכם טיפה לכתוב, ושוב את האימייל, ואפשר להתקדם הלאה. בשלב הזה יבקשו מכם בני משפחה שלא תשים אתכם, שלא תשים אתכם לאוסטרליה, לא למלא אנשים שכן תשים אתכם, רק מי שלא תעש אתכם. הרבה אנשים נופלים בסעיף הזה, אז סתם כתבתי פה שמות בגדול, אבל אם יש אנשים שלא מטיילים, לעשות yes, ואם יש אנשים שכן
כן מטיילים או שכולם מטיילים אתכם, לעשות נו. אחרי שסיימנו עם השלב הזה, אפשר לעבור לשלב הבא. בשלב הזה ישאלו אתכם טיפה על התוכניות שלכם באוסטרליה. האם אתם רוצים להיכנס יותר מפעם אחת, לכמה זמן, תאריכים, האם אתם הולכים ללמוד, האם יש לכם חברים או בני משפחה באוסטרליה, זה סעיף חשוב למי שיש לו. זה רק יכול לעזור, זה לא משהו שיכול לפגוע, אבל כמובן שתצטרכו לתת שמות מדויקים ומה בדיוק הם עושים, ואם יש איזה שהם דברים שהאוסטרלים יבקשו לדעת, אז הם גם יבקשו. במקרה הזה נעשה נו, ונתקדם. פה מדובר על העבודה של מגיש הוויזה. אם אתם לא עובדים בשום דבר, אז לרשום unemployed. אם אתם סטודנטים, אז לרשום שאתם סטודנטים, ואז יבקשו לדעת על המוסד שלכם ומה אתם לומדים. אם אתם עובדים, במה אתם עובדים, באיזה חברה, מתי התחלתם לעבוד, איפה זה נמצא, טלפון, אימייל, יצירת קשר, יכול שהם ירצו ליצור קשר עם המעסיק. שוב, למלא הכל בצורה ברורה ומובנת. בדף 12, בקשו מכם לדעת פרטים על המצב הפיננסי. האם אתם נעזרים במישהו? האם אתם מממנים את עצמכם לבד? האם ארגון מממן אתכם? האם מישהו מחול מממן אתכם? איזה סוג של מימון? ופרטים. אז אני סתם רשמתי פה שיש לי חשבון בנק עם 20,000, וההורים שלי עוזרים לי בעוד 30,000. חשוב לדעת שאם אתם מגיעים עם סכום שפחות מ-20,000, זה מקטין את הסיכויים, לכן כדאי שיהיה לכם כמה שיותר כסף בחשבון. כמובן הכוונה היא לאוש. ואז אם אתם ממלאים שמישהו עוזר לכם, את הפרטים שלו, שוב, יכול להיות שירצו ליצור קשר, יכול להיות שירצו לראות את החשבון בנק, אי אפשר לדעת, ולכן צריך למלא כמו שצריך. סעיף הבא, דף הבא, מתייחס למצב הבריאותי. אז שואלים פה נגיד, האם הייתם יותר משלושה חודשים מחוץ לאוסטרליה במהלך החמש שנים האחרונות? האם אתם מתכוונים ללכת לאיזשהו מוסד רפואי? כל מיני שאלות שנועדו לתת איזשהו תמונת מצב על המצב הרפואי שלכם, ובמידה וחלק מהדברים פה יש, יכול להיות שישלחו אתכם לבדיקה רפואית אצל רופא. במידה והכל נו, במצב שלי הכל זה נו, עושה נו וממשיך הלאה. שלב הבא, הם רוצים קצת לדעת על האישיות שלכם. יש פה משהו כמו 10 שאלות על הדברים הכי לכאורה מטומטמים שיכולים להיות, סליחה על השפה, אבל זה באמת ככה. האם הייתם מעורבים באיזושהי תקיפה מינית? האם האינטרפול מחפשים אחריכם? האם פעם הוכרזתם כאשמים? האם הייתם מעורבים באיזשהו משהו שיכול לפגוע בביטחון הלאומי? כל מיני שאלות, האם אתם מעורבים בשואה? האם אתם מעורבים בפשעים נגד האנושות? במידה ואתם אנשים נורמטיביים והכל זה לא, פשוט לסמן הכל לא. כמובן, כמובן, כמובן לבדוק. ואז מגיעים לסעיף הזה. האם אי פעם שירתתם בצבא? התשובה היא כן. בהנחה ששירתתם. מאיזה תאריך עד איזה תאריך? אוקיי? לאחר מכן, האם אי פעם התאמנתם בנשק? התשובה היא כן, במידה והייתם בצבא ההגנה לישראל. מאיזה תאריך עד איזה תאריך? שימו לב שלא צריך למלא פה בהכרח את כל השירות הצבאי. אם עכשיו סתם דוגמה, הייתם בקריה או הייתם בצריפין ורק עשיתם טירונות, שימו פה את התאריכים של הטירונות, זה מספיק. והם ממשיכים, האם גנבתם, האם יצא מצב שנשארתם יותר ממה שהרשו לכם בוויזה, וכו' וכו', לעבור, לראות שאתם מכוסים בנושא הזה וששום דבר פה הוא לא חריג, ולהמשיך הלאה. בשלב הזה ישאלו אתכם קצת על היסטוריה של הוויזות, האם אתם, יש לכם או היה לכם ויזה לאוסטרליה, האם אי פעם חרקתם מהתנאים, והאם פעם בוטלה לכם הוויזה לאוסטרליה או שלא קיבלתם, למלא, במידה וכן, פרטים, יבקשו פרטים על כל דבר, במידה ולא, והכל בסדר, אז הכל נו, ואפשר להתקדם. פה בעצם זה הדף האחרון, שמסביר לכם שאם אתם לא עומדים בתנאים של הוויזה, או אם שיקרתם, או אם רימיתם, או מה שקשור לוויזה ובעצם לא דיווחתם אמת, לא תקבלו ויזה ושאתם עומדים בפני איזושהי תביעה מסוימת וכו' וכו'. לעבור על הכל, לסמן yes על מה שכן, לסמן no על מה שלא. למשל, agree not to undertake study or training for more than 3 months. כלומר, לא מתכוונים ללמוד או לקחת איזשהו אימון כלשהו ליותר משלושה חודשים, אז אתם מסכימים שזה לא הולך לקרות, אבל אם עכשיו אתם הולכים ללמוד באוניברסיטה, אז התשובה תהיה no. כמובן שאם תעשו no, כנראה שיעשו לכם גם בעיות לויזה. או agree to leave Australia
on or before the expiry of period of stay of the visa. כלומר, אתם מסכימים שאתם עוזבים לפני 3 חודשים או מה שכתוב לכם בוויזה. כמובן, כל מה שכתוב פה הגיוני נקרא לזה. בן אדם נורמטיבי, הכל אצלו יהיה yes, אבל שוב, לבדוק, לוודא, שלא יהיה מצב שבטעות עשיתם על משהו no, שהיה אמור להיות yes, או משהו שכתבתם על דברים כאלה, לפעמים על אי הבנות כאלה, אפשר לפספס את הוויזה. שלב אחרון יהיה בעצם ה-review page, כל מה שסימנתם על הוויזה, מומלץ בחום להדפיס את זה. לא חייבים כמובן להדפיס את זה לדף, אלא פשוט לשמור את זה לקובץ PDF. יהיה לכם עותק של הדבר הזה, ותמיד תוכלו לעקוב ולראות אם סימנתם משהו שכן טוב, לא טוב. תוכלו לתת למישהו לבדוק את זה. ברגע שמסיימים את זה, מסמכים. אז יש פה כל מיני מסמכים שיבקשו. זה מאוד תלוי גם בגיל שלכם, זה מאוד תלוי נקרא לזה קבוצת סיכון שאתם. לצורך העניין יבקשו לראות כאן דרכון, אז צריך להעלות את הדרכון. ויבקשו תמונה של הדרכון, יבקשו לראות, אני סימנתי שאני עובד בבזק, אז יבקשו לראות את התלוס שכר או מכתב ממעסיק. כל דבר שתוסיפו פה יכול להגדיל את הסיכויים, גם יכול להקטין אם אתם תכתבו פה משהו שהוא לא לעניין. אחרי שאתם מצרפים את כל המסמכים, הכל ב-PDF, לא צריך לתרגם שום דבר למעט את הסליפ מהבנק, את התדפיס אוש, לא צריך לתרגם תעודת שחרור, הדרכון גם ככה בעברית ובאנגלית, רוב המסמכים גם ככה הם גם וגם, כך שזה לא אמור ליצור לכם איזושהי בעיה של תרגום. אם מבקשים מכם לראות כאן איזשהו planned activities or itinerary, שזה בעצם המסלול, אז כן יבקשו לראות את זה באנגלית כדי להבין מה כתבתם, ושלא ירשום להם סידני בעברית, וזה בעצם לא עוזר להם בכלום. שמים עם כל המסמכים, עושים next, הנה, הם רושמים שלא פירטתי את כל המסמכים, אז אפשר גם לצרף למה לא, בגדול, ואז זה עובר לשלב התשלום, שאני לא אגיע אליו כאן, ומשלמים ומחכים. זמן המתנה סטנדרטי זה בערך חודש, יכול גם להיות פחות, יכול גם להיות יותר. אם אתם רואים שעבר חודש ולא קרה כלום, יכולים לנסות לשלוח להם מייל. לא יענו לכם בטלפון, אין מה להגיע להם, זה בעיקר במייל. תנסו, יכול להיות שיעבוד. בפעם אחת שהייתי צריך, שלחתי להם מייל, והם ענו די מהר. אז הכל יכול להיות, אתם תקבלו למייל אוטומטית, אישור על הגשת הוויזה, עם כל הפרטים, כל מה שאתם צריכים לדעת. ברגע שאתם תקבלו את הוויזה, אתם מקבלים אותה למייל, לא צריך להדפיס אותה, לא צריך להצמיד אותה לדרכון, הכל במחשב, הכל אינטרנטי. זהו, מאחל לכם הרבה בהצלחה בהגשת הוויזה. אני חוזר ואומר ומדגיש, למלא בשקט, במקום שאף אחד לא מפריע לכם, תנו לזה את השעה, שעתיים, שלוש, כמה שצריך. ואם צריך איזושהי עזרה, אז מוזמנים לפנות בקבוצת פייסבוק, אוסטרליה, ניו זילנד ומה שמסביב, לשאול על הוויזות ותקבלו את העזרה שאתם צריכים, אם זה ממני, אם זה ממטיילים אחרים שיש להם ניסיון. וזהו, שיהיה לכולם טיול מענה, ותודה רבה על ההקשבה.